איך אומרת הגמרא? מי שהראש לא מלוכלך, חושב שכולם מלוכלכים. מי שהראש שלו חושב שכולם ככה כאלה. יום אחד הגיע בחור לבית ספר, מחכה עם כולם למורה שלו, למחנך שלו. המחנך לא נכנס. אחרי 20 דקות נכנס המחנך. אז הבחור עושה לו ככה, עם השעון, אז המחנך מסתכל עליו, עושה חצוף זה. עכשיו הוא אוהב אותו, אבל אמר ככה, משפיל אותי. לא עבר כמה שניות, אומר לו, המחנך רק ככה אמר לו, בוא, קום לפה, בוא לפה. תעמוד פה, קח גיר, על הלוח תתחיל לכתוב. אני פלוני אלמוני. לא דן לקו זכות את המורה שלי. והווה דן את כל האדם לקו זכות. תתחיל לכתוב. אמר לו, אבל, אמר לו, שמרת לנו, שתוק. תתחיל לכתוב. כותב שעה, כותב שעתה, אמר לו, עד מתי רבן, אני רוצה להגיד משהו, ההורים שלך צריכים להגיע עוד שעה, עד שהם לא באים, תרשום. ההורים שלו מגיעים אחרי 3 שעות. אלה בינתיים מושפל על הלוח, כותב את זה 3 שעות. המורה אומר לאבא ואמא, הילד הזה שלכם חצוף, אני איחרתי ב-20 דקות כי הבן שלי היה היום עם חום גבוה. איך שהגעתי לבית ספר, עשה לי עם השעון ככה, שפיל אותי. האמא התחילה לבכות. מרים, תקשיבי, האמא התחילה לבכות. אומרת לו, תגיד לי, אני המורה, אתה יודע איך הוא אוהב אותך? אמר לה, כך אוהב אותי, משפיל אותי? מסמן לי עם השעון שאיחרתי? אומרת המורה, שכחת שעוד שבועיים יש לו בר מצווה? אומר לו, לא שכחתי. אתה יודע, אתמול שקנה לו את השעון, מה הוא אמר לנו? יש שניים שאני רוצה להראות להם את השעון, לאבא ולמורה שלי. אתה לא מתבייש? איפה הקו זכות שלך? אתה מלמד קו זכות ואתה אין לך קו זכות? אתה יכול להתרגש, הוא קנה שעון, אמר לי, אני אראה לאבא וגם למורה אני רוצה להראות. אז הוא יראה לך את השעון. לפעמים בחיים מה שאתה רואה זה לא מה שאתה רואה, ומה שאתה מבין זה לא מה שאתה מבין. זה פשוט מה שהראש שלך מבין, ואתה חושב שכולם בראש שלך.